הטוויטר של הרב לייטמן. המאבק אינו צריך להיות על זכויות הנשים, אלא על יכולתן להשפיע על החברה. אם נשים רוצות להתקדם, יהיה עליהן ללמוד הרבה, ובהתאם לכך להתאחד נכון, להכיר את המשימה שמוטלת עליהן, ולממש את יהודן באמצעות חוכמה ורגש מתאימים. אנו מתקרבים בכל יום לתפיסת המציאות הנכונה, על אף שהתרשמותנו מהמתרחש, מתקרבת בכל יום לחורבן מוחלט. זהו מעשה ידיו של הבורא, בכדי שנכיר בכך שרק הבורא בעצמו מסוגל לתקן אותנו. ואם נסכים לכך, אזי הוא יתקן. כולם מחכים לכך שמגפת וירוס הקורונה תחלוף. אך זוהי רק ההתחלה. הרי היא צריכה לשנות את צורת החשיבה של האנושות כולה. האנושות זקוקה לזמן, בכדי להרגיש את המצב הזה לעומק. ולהבין מאין היא באה ולשם איזה מטרה, ולאחר מכן להבין כיצד להשתנות לצורת האיחוד.